אנחנו רוצים עכשיו לומר שלום לראשון לציון ורבה הראשי של ירושלים, הרב שלמה עמר, שלום לך. שלום וברכה לכם ולכל המאזינים שיחיו. הרב אמר, ערב תשעה באב, אנחנו מדברים כל שנה על השנאה שהחריבה את הבית, והנה השנה, השנאה הזאת נמצאת בכל מקום. איך מתגברים על זה, כבוד הרב? איך מתחילים להתגבר על זה? באמת זו שאלה גדולה מאוד. הדבר הזה שהחריב השנאה, שנאת חינם, שהחריבה את ביתנו ושרפה את היכלנו והגליטה אותנו מארצנו לכל פינות תבל, וזה כמעט 2000 שנה ואנחנו אוחזים בה כאילו זה המבצר של הצלה, חס ושלום. ואתה צודק שמה שקורה בזמן האחרון מאיים על כולנו, כי השנאה יש בה סכנה גדולה לעם ישראל. זה שיש ויכוחים זה דבר סביר. אנשים פיקחים, אנשים חכמים, אנשים מלומדים. הדעות שלנו שונות זה מזה. אבל צריכים ללמוד לכבד אחד דעתו של השני. כן. להעריך אחד את השני. למצוא את הטוב שבשני. מותר לנו להתווכח, מותר לנו לא להסכים לדעה אחת, אבל אסור לנו לשבור את הכלים. אסור לנו, אפילו בדיבורים, פעמים מרוב שאדם רוצה להראות כמה הוא צודק, הוא מרבה בהגזמות. כן. לכל צד. ואז כשיש לו איזה חשש שזה לא מוצא בעיניו, הוא מתחיל להלביש לזה לבושים של איומים, שעכשיו יהיה כך ויהיה כך, הוא מפליא לעשות ולהגדיל כאילו מה הולך להיות כדי להצדיק את הצעקה ואת הזעקה שלו, כדי להכניע את הצד שכנגדו. וזה דבר חמור מאוד, כי גז גם הצד השני מתנהג באותה מידה וזה הולך ועולה. צריכים אנחנו להילחם ולהתאפק. אין העולם עומד אלא על מי שבולם פיו בשעת מריבה. כן. תולה ארץ על בלימה. הרב אמר, כן. וכמו בכל תענית, אחד הדברים המרכזיים זה בעצם חשבון הנפש. וזה מתחבר לדברים שכבוד הרב אמר עכשיו. חשבון הנפש, אולי המעשה הכי חשוב שאנחנו עושים ביום הזה, יום התענית, גם כיחידים אבל גם כחברה. איך כבוד הרב רואה את חשבון הנפש ברוח הימים האלה שעוברים עלינו כאן בישראל? כל העניין של האבלות של שלושת השבועות מי"ז בתמוז ועד תשעה באב הוא בעיקרו כדי לעורר את תשומת ליבנו להתבונן ולחשב את מעשינו, לראות אנה אנו הולכים, האם אנחנו באמת מתנהגים נכון, האם אנחנו לא מתלהמים בחינם? האם אנחנו לא מתעלמים מן האמת? האם אנחנו לא עושים דברים שהם שקר גמור וקוראים לזה אמת? נאמר שבעקבות משיחה יהיו הרבה דברים לא נכונים. חוצפה יסגה וצעירים פני זקנים ילבינו ועוד דברים נוראים, וכתוב שם שהחוצפה הזאת תלך ותגדל עד שתהיה האמת נעדרת. מה זה אמת תהיה נעדרת? לא רק שמתעלמים מן האמת, לא רק שבוחרים בשקר, אלא עושים את השקר הכי גדול, אבל מלבישים עליו כתר של אמת ואומרים זו האמת, ודורשים דרשות ומרצים הרצאות וכותבים ספרים על השקר כדי לעשות אותו אמת. וזה לא יכול להשתנות. האמת לא תשתנה והשקר מתחלף לאלפי גוונים ונשאר שקר. אנחנו חייבים לחשב את מחשבות הקדוש ברוך הוא, מה הוא רוצה מאיתנו. הדבר הגדול שהשם רוצה שנהיה יחד, כאיש אחד, בלב אחד. אנחנו עם יחיד ומיוחד, יש לנו תכונות נפלאות. אנחנו לא שונאים אף עם, אפילו מהגויים. רק מי שבא להשמיד ולהרוג, אנחנו נלחמים
כדי להציל את עצמנו. בזמן שבית המקדש היה קיים, כן. בחג הסוכות, בשבעת ימי החג, הקריבו 70 פרים כנגד 70 אומות העולם. קורבנות שלמים, שיהיה להם שלום, שיהיה להם ברכה. ורק ביום השמיני, עצרתי לכם, אז לנו, לכם, לעם ישראל, פר אחד. אנחנו מקדימים ומתפללים על שלומם של אומות העולם. קל וחומר, על אחינו, בשרנו, בדמנו, צריכים להתעורר. יש הרבה מחלוקות, יש הרבה דעות. עם ישראל הוא עם חכם, הוא עם חריף, הוא עם ידען, וככל שהידיעות גדולות, יש יותר מחלוקות. ככל שהחוכמה עמוקה וחריפה, גורמת ליותר ויכוחים. יוסף דעת, יוסף מכאוב. אבל צריך להגביר את החוכמה האמיתית. ואפשר לנו, כל אחד יתגבר, ולחפש רק את האמת. ולזכור שיש פעמיים בתורה ואהבת. ואהבת את אדוני אלוהיך, בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. ויש עוד ואהבת, ואהבת לרעך כמוך. לאהוב כל איש מישראל כליבנו וכנפשנו וכרוחנו, אהבת אמת, אהבת חינם. גם אם לא מגיע או חושבים שלא מגיע, האהבה שנאהב אותו היא תגרור ותגרום לו גם הוא לאהוב אותנו. כן. כמיים פנים לפנים. הרב אמר, אתה הרבה הראשי של ירושלים, ואני רוצה לסיום כמה מילים לאחינו ששומעים אותנו בתל אביב. והיית גם רבה הראשי של תל אביב, וכשאתה שומע ביום הזה, שבמסגרת המחאה נגד הממשלה, בעלי מסעדות בתל אביב אומרים, אנחנו נבטח ביום הזה, הערב הזה, ערב תשעה באב. כאילו רוצים לנקום בממשלה, אבל בוחרים בדרך המפלגת הזאת. איזה מסר, מה אתה רוצה לומר לבעלי העסקים שם ביום הזה מכאן? דבר ראשון, אני שמעתי גם שיש מאות אנשים שמעולם לא עשו תענית בתשעה באב, והשנה קיבלו עליהם להתענות בגלל המצב. כן. זה בשורה גדולה. אלה שעושים דבר כזה זה ילדות. זה מאוד ילדותי. כמו שילד קטן אומר לי, מה שלא, אם לא תתני לי את זה, אני אעשה כך וכך. אם לא תביא לי את זה, אני... זה מעשי ילדותי. השם יתברך נתן לנו תורה ונתן לנו אהבה גדולה. אהבתי אתכם, אמר השם. וכשהוא הרחק אותנו מארצנו, גם הוא מרוחק, גם השכינה בגלות. ואנחנו צריכים לכאוב כאב שלנו, כאב של כל העם שלנו, וכאב של השכינה שהיא בגלות. זה לא הדרך הנכונה ולא דרך של אדם בוגר עם שכל טוב לעשות או לנהוג כך. אני קורא להם באהבה אמיתית. חידלו מהדרך הזאת, תתרחקו מהשטויות האלה, תתקרבו לאמת. אנחנו כולנו בני עם אחד, כולנו קיבלנו את התורה, כולנו מחויבים בתורה ובכל הלכותיה. ובוודאי שגם הם לא ימשיכו בדרך הזאת, אין לי ספק. בעזרת השם, כולם אוהבי השם, כולם מאמינים בשם. היצר הזה שקם ומשתולל לעינינו, סופו לחלוף ולעבור, ונשאר מלוכדים, ונסייע זה לזה, ונשמח בשמחות של אחד עם השני. ונשמע בעזרת השם כל ססון וכל שמחה עד שנשמע כל שופרו של משיח שיתקע בשופר גדול לחירותנו ויסנס לקבץ גלויותנו ולבנות בית מקדשנו בשובה ונחת במהרה בימינו. אסור לנו להתייאש ואסור לנו להתפרע חס ושלום. הרב שלמה אמר, רבה הראשי של ירושלים, הראשון לציון, תודה רבה שדיברת איתנו, כבוד הרב. תודה רבה לך. ברוכים תהיו, תחזקנה ידיכם לחזק את בית ישראל ולשמח אותם. אמן. והשם ישמח וינחם אותנו
מכל דאבוננו, מכל אבלנו הגדול על ירושלים ובית המקדש. אמן. במהרה בימינו, אמן. אמן. תודה רבה, תודה רבה לך, כבוד הרב.